ארצנו הקטנטון. אני מאיה אוסטינסקי, מבית ספר עירוני A בכיתה י"א. שנה שעברה לקחתי חלק בפרויקט תיאטרון עדות, שהיה חלק מהמחויבות האישית שלי. בתיאטרון זה עולים להופיע ניצולי שואה לצד תלמידי מחויבות אישית. כך עדותם עוברת בצורה שונה ומיוחדת. לפני שלוש שנים הגעתי לכאן עם הרעיון של להקים תיאטרון עדות. חשבתי שהגיע הזמן לעשות משהו שהוא קצת יותר תהליכי. ואז הגעתי לכאן עם הרעיון לנתן, אמרתי לו, נתן, בוא נעשה משהו אחר. נקים תיאטרון עדות. מרגע שנתן אמר, בסדר, פניתי לחגית, שאני מכירה כבמאית. אמרתי, חגית, יש לי רעיון, יש אישור, בואי. ומאז בעצם זו השנה הרביעית, שהיום אנחנו מתחילים עם קבוצה חדשה את התיאטרון. יכולה להיות שואה שנייה, מכל מקום אחר יוכלו להוציא אותנו, חוץ ממדינת ישראל. הלכתי לבקר את יהודה שהשתתף בהצגה ואת יהודית אשתו בביתה מחם שברמת אשכול. אני בנו. אני עדי. ואני מאיה. איזה קפה אתם שותים? תה או משהו? ירוק, תה ילים, תה צמחים. תה רגיל. תה רגיל, זה מה? תה שחור? ישבתי בסלון ביתם. יהודה סיפר לי על החיים בגטו ועל החוויה הקשה שעבר בסלקציה. וביליתי בגטו במשך שלוש שנים, לא ביליתי, אבל שם עדיין הייתה כל המשפחה, כולה ביחד. ואבי, זכרונו לברכה, ואח, זכרונו לברכה, הם היו המפרנסים. שלנו, הם הלכו לעבודה, הם היו מתאספים כל יום ליד שער הגטו והיו יוצאים קבוצות עבודה לשירות הגרמני. אני הייתי לא ראוי לעבודה והייתה פורצת סלקציה, זה מין, אם אתם יודעים מה זה, זה הפרדות מיל החיים ומיל המוות, והסלקציה הזאת לקחה לקהילה היהודית שהייתה בחיים, לקחה 9,000 איש. סלקציה! סלקציה! סלקציה? סלקציה. בואו נמשיך להתפלל, זאת ההכנה הטובה ביותר. באמת מה לעשות? אלוהינו ולא אבותינו, הותקב שופר גדול חירותנו, ושא נסת כבץ גלויותינו. וקיים לנו, השם אלוקינו, את הדבר שהבטחתנו בתורתך, על ידי משה עבדך מפי כבודך, כאמור, וביום שמחתכם. מה? All I need a אני זוכר את הסרט של החייל הבריגדה עם מגן דוד. מגן דוד כסמל של גאווה. הלכנו לבקר את אליעזר, שלקח חלק גם הוא בפרויקט בביתו של חנה סמש. חודש מאי 45 ב-45
פתאום הגרמנים נעלמו בלילה. לא ידענו איך הם פחדו שהאמריקאים יתפסו אותם. אז בלילה, שישי למאי 45, הם עזבו את כולנו וברחו. החליפו בגדים בטח, הכל. התכוננו לזה. ואנחנו קמנו בבוקר, פתאום ומי שיצא מהצריף שלנו צעק, חבר'ה, אנחנו חופשים. השמחה הייתה גדולה מאוד, קשה לתאר את זה. שוויינר, אני עוד אלה לארץ ישראל, שוויינר. גם לנו תהיה מדינה, שוויינר. ומגן דוד, שהכרחתם אותנו לענות, הוא יהיה הגאווה שלנו. כל כך רציתי להיות ישראלית, אך יותר מכך, רציתי לדעת מי אני. הלכנו לבקר את עמי, שאירחה אותנו בנעימים בביתה שברוממה. היה כאן בארץ כומר דניאל, הוא היה יהודי מומר. דיברתי לו, אז הוא אמר לי, אוי, לפני 4 חודשים הייתה אחת הנזירות מאותו מנזר פה. אני אכתוב, הוא אומר לי, מה את רוצה בעצם? אמרתי, אני מבקשת ש... תשאל במנזר הזה אם הייתה בזמן המלחמה ילדה בשם ונדה צ'רנצקה. כי הבנתי שזה היה שמי בפולין. הוא כתב מכתב לאם המנזר, אחרי 2.5 הגיע מכתב שני, 2 עמודים, מאם המנזר. כינסה את הנזירות מאותו מנזר ושאלו מי מהן זוכרת ילדה בשם ונדה. אז אחת אמרה, בטח, היא מהקטנים, היא הייתה בקבוצה שלי. עוד אחת אמרה, כן, זאת עם העיניים הכחולות, בלונדינית, אני הייתי עושה לה צמות. אם יהודייה, אז רק במדינת היהודים, לא מוכנה להיות יותר מיעוט נרדף. הלכנו לבקר את ציפורה, שהשתתפה גם בפרויקט בביתה שבשכונת קרמליה. היא סיפרה לנו על ילדותה בפולין לפני פרוץ המלחמה. אז פרצה המלחמה, הייתי בת 5, והתחילו כל מיני תלאות. עברנו לעיר שנקראת מינסק מזובייצקי, משם כל משפחתי נשלחה למחנה השמדה טרבלינקה. אותי הצילה אומנת פולניה. היא הייתה תעודת לידה של אחת הנכדות של האומנת, אבל בעצם הייתי יותר במסתור, מה שלא יכולתי לצאת החוצה. ואחרי נידודים רבים הגעתי למנזר באחד הכפרים. ובמנזר נשארתי עד סוף המלחמה כילדה פולניה שגורשה מברשה. ממש לא רציתי לחזור ליהודים. היא אומרת שאת יהודיה, ובגללך יהרגו את כולנו, כי את כל היהודים הורגים כי הם רעים. יהודיה. מה? לא. לא, אני נוצריה. הנה, אפילו תשאלו את דודה שלי.
לסיכום, בסרט זה הצגתי את הפרויקט שמבחינתי הוא פרויקט חשוב ביותר, כיוון שנוצרת למידה של בני נוער על החוויות הנוראיות שאותם עברו ניצולי השואה בדרך יצירתית ומרתקת.